אוטוסטרדה בלב שכונת מגורים. בימים אלו מתקיים מאבק עיקש של תושבי בית צפפה נגד סלילת כביש 4, המבטרת שכונתם כדי לחבר את התנחלויות גוש עציון להתנחלויות שמצפון לירושלים. بنحكي هون عن شارع اوتوستراد اللي رايحين يعملوه في قريه بيت صفافه اللي رايح يقسم البلد لاربع اقسام احنا بنعرف شارع جيلو اللي قسم البلد لقسمين وشارع اربعه رايح يقسم البلد لاربع اقسام بيحكوا عن اعرض شارع في القدس العربيه اللي هو عباره عن ست مسالك رايح يكون جوا القريه وفي مناطق رايح يكون تقريبا بين 10 ل 11 مسلك في القريه نفسها كفيش زي يخصه كانت الكيله יש 200 משפחות שפתאום לא יוכלו להגיע לשכנים שלהם למקולת למסגד לבית קברות מישהו החליט שהמתנחלים של גוש עציון צריכים להגיע לירושלים דרך השכונה שלהם במחאה על סלילת הכביש יזמו תושבי בית צפפה הפגנה באתר הסלילה השקט נשמר עד לרגע התערבות המשטרה הפגנה שקטה שמטרתה למחום, לזעוק את זעקת בית צפפה, והחלטנו לאות מחאה לעצור את העבודה. זו החלטה שלי. אני עליתי על הבאגרים. התושבים עמדו כאן בחוץ וצפו באופן שקט, לא אלים. פתאום נכנסו אנשים לא מזוהים לתוך ההפגנה, חמישה-שישה אנשים, ותקפו כמה צעירים, הפילו אותם על הרצפה בצורה ברוטלית, התנהגות אלימה של המשטרה, שבדיעבד התברר שאלה שוטרים סמויים. בית המשפט המחוזי בירושלים דחה את דרישת תושבי השכונה להפסקת העבודות. תושבי השכונה מצידם מתכוונים לעתור לבגץ. השאלה שמרחפת סביב אוהל המחאה שהוקם במקום היא, האם יכול להיות שכביש בין שישה מסלולים יוותר גם שכונה יהודית למשל?